ערב טוב, שעה טובה. היום נכנסנו סופית לחודש אלול. היה לנו שני ימים טובים של שני ימים של ראש חודש. הראשון לא היה באמת אלול, היה ראש חודש אלול, אבל הוא עדיין היה למד. היום אנחנו כבר לגמרי בתוך אלול. אלול זה חודש, אפשר להגיד שזה חודש חסידי במיוחד. יש בו סגולות מיוחדות, אמירה מיוחדת, חודש פנימי. המלך בשדה, וקל קל לגשת אליו, קל להרגיש אותו, קל לפגוש אותו. פשוט הוא זמין, כן, מקבל את כולם בסבר פנים יפות, הוא מראה פנים שמחות לכולם. אז שוב, זה חודש הפנימיות ככה ממש על סף המתגלה מהרגיל. באמת יש סגולה מיוחדת בלימוד חסידות לחודש אלול, בפנימיות התורה. כולם ודאי מכירים את הרמז, חושב שהוא מסור לנו בעיקר מהארי, שאלול ראשי תיבות, אני לדודי ודודי לי. ואנחנו כל כך רגילים לזה, ודברים על זה, וחוזרים על זה כל שנה, ואולי לא שמנו לב שזה בעצם משל של זוגיות, של איש ואישה, של בני זוג, שאני לדודי ודודי לי, דודי זה הבעל. כן, את הפסוק הזה אומרת הראיה, אומרת האישה, אני לדודי ודודי לי, דודי זה הבעל, ראיה זה האישה. ואם אנחנו שוב בשיעור זוגיות, אז חודש אלול זה כנראה גם, אנחנו צריכים לחזור, כן, יש לנו משל, משל לעבודת השם, משל היחסים בין עם ישראל להשם, שהוא משל של איש ואישה, ואנחנו, מהמשל הזה אנחנו מיד עולים לנמשל, לקשר עם השם, אבל אנחנו כאן בשיעור הזה רוצים לחזור למשל, רוצים להתעמק במשל, רוצים להתבונן ולשפר, לשדרג, להעמיק את הזוגיות. שוב, בעצם זה היסוד של כל העיסוק של הרב גינזבורג בזוגיות, שהדברים מושפעים, שיש קשר, שעבודת השם צריכה לבוא לידי ביטוי גם ביחסי בין אדם לחברו בכלל, וביחסי בין איש לאשתו בפרט. שם זה המקום העיקרי של אהבת ישראל, של בין אדם לחברו, ששוב, שכל עבודת השם צריכה להתבטא שם, צריכה לבוא שם לידי גילוי. אז שוב, אנחנו נכנסים לחודש אלול, אני לא דודי ודודי לי, ואנחנו רוצים דווקא להתעסק במשל, ואני לא דודי ודודי לי, ביחסי איש ואישה. אבל שוב, מה שאנחנו נלמד, מה שאנחנו לומדים בחודש אלול על עבודת השם, אנחנו רוצים להשליך את זה ולהתבונן בזה ביחסי זוגיות. מה זה אומר לנו בין איש לאשתו? אז פתחנו ברמז המפורסם ביותר והמוכר ביותר, שאלול ראשי תיבות אני לדודי ודודי לי, אבל אולי לא יודעים שהאריזל מביא עוד רמזים, עוד ראשי תיבות לאלול, שכן, הראשון זה אני לדודי ודודי לי, השני זה איש לרעהו ומתנות לאביונים, שזה פסוק מפורסם אבל מתקופה אחרת בשנה, זה מפורים ומגילת אסתר, איש לרעהו ומתנות לאביונים. הפסוק השלישי הוא עינה לידו ושמתי לך, כן, זה פסוק שמדבר על רוצח בשוגג, שהשם, התורה נותנת לו עיר מקלט לברוח לשם. אז הפסוק אומר, ואשר לא צדה, כן, רוצח שלא התכוון לרצוח, והאלוקים עינה לידו ושמתי לך מקום אשר ינוס שם.
אז ראשי תיבות, קינה לידו ושמתי לך, ראשי תיבות אלו. הראשי תיבות הרביעי הוא את לבבך ואת לבב. זה פסוק שקשור מיוחד לחודש אלול. כתוב, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. כבר נגיד שבפסוק הזה יש אלול אותיות, 67 אותיות, וזה חי מילים. 18 מילים ו-67 אותיות, וזה מזכיר לנו כמובן את התאריך החסידי ביותר באלול, חי אלול, היום הולדת של הבעל שם טוב, של אדמו"ר הזקן. אז זה במיוחד קשור לפסוק הזה, שיש בו חי מילים ואלול אותיות, ובתוך הפסוק הזה רמוז חודש אלול, גם במילים, את לבבך ומעל השם אלוקיך, את לבבך ואת לבב ראשי תיבות אלול. והרמז החמישי זה משירת הים. כתוב, אז השיר משה בני ישראל את השירה הזאת להשם, להשם ויאמרו למור השירה, ראשי תיבות אלול מהסוף להתחלה, להשם ויאמרו למור השירה. אז יש לנו חמישה רמזים, והרבי דיבר הרבה על הרמזים האלה, והרבי הקביל אותם לשלושת העמודים של עבודת השם, שהם שלושת העמודים שעליהם העולם עומד, והם שלושת העמודים של עבודת השם, שהם תורה, עבודה וגמילות חסדים, שאני לדודי ודודי לי זה עבודת התפילה, אני מתפלל להשם, השם עונה לי, באופן פשוט, אבל נראה הסבר יותר עמוק, אבל הפשוט הוא שאני לדודי, אני מתפלל להשם, השם עונה לי, אני לדודי ודודי לי. איש לרעהו מתנות לאביונים זה חסד, זה גמילות חסדים, שזה שוב, וגם אחד מהעמודים שעליהם העולם עומד. ואינה לידו ושמתי לך, שזה מדבר על עיר מקלט, זה כנגד התורה. כי התורה, יש ביטוי של חז"ל בגמרא, הגמרא אומרת דברי תורה קולטים. כשאדם נכנס ללימוד, אז הוא, התורה קולטת אותו, הוא נכנס לתוך התורה. התורה היא כמו עיר מקלט. אני בורח פנימה. הוא מזכיר לנו את דברי בעל שם טוב המפורסמים, בפרשת נוח על פסוק, צוהר תעשה לתיבה, או בוא אל התיבה. עכשיו, בעל שם טוב אומר שצריך להיכנס לתוך אותיות התורה והתפילה. שהתורה והתפילה הם כמו מקלט, כמו מחסה, שאני נכנס אליהם ומתחבא בהם. אז יש גם דבר כזה, וזה שוב, אינה לידו ושמתי לך, זה כנגד התורה שקולטת אותנו, אנחנו בורחים אליה. הפסוק הרביעי, את לבבך ואת לבב, זה פסוק של תשובה. אחרי שיש לנו תורה ועבודה וגמילות חסדים, אז הרבי הסביר שהפסוק של את לבבך ואת לבב, זה פסוק של תשובה, כן? ומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבה את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך, זה השם עוזר לנו לחזור בתשובה, מחזיר אותנו בתשובה, מטהר לנו את הלב, לשוב לעובדו. והפסוק החמישי זה כבר גאולה, זה שירת הים, להשם ויאמרו למור השירה. עכשיו, אז שוב, כל חמשת העניינים האלה נמצאים בחודש אלול. נסביר את זה בקצרה, כמובן שיש פן מיוחד של תפילה בחודש אלול, יש כאלה שהתחילו כבר להגיד סליחות, יש כאלה שמתחילים לקראת סוף החודש, יש גם אלה שלא אומרים סליחות, התחילו להגיד לדוד השם מורי ואישי, אז יש תוספת מיוחדת לתפילה כל חודש אלול, ושוב, ואלול, אפשר להרגיש שזה חודש שקל להתפלל בו, ששום שהשם קרוב, קראו בי אותו קרוב, הגמרא אומרת את זה על הסרט עם התשובה, אבל זה מאוד מתאים להגיד את זה גם על חודש אלול. אז יש פן מיוחד של תפילה באלול, יש להרבות בצדקה ובמילות חסדים, יש ללמוד תורה, הישיבות חוזרות ללמוד בחודש אלול,
התלמידים קופצים פנימה לתוך הגמרא, לתוך התורה, וכמובן זה לא חייב להיות רק בחור ישיבה, אבל איך אני יכול להיבלע בתוך התורה, להכניס את הראש בחודש אלול, להכניס את הראש ואת כל הגוף לתוך התורה. יש כמובן חודש אלול זה חודש של תשובה, ויש פן מיוחד של גאולה, של שמחת הגאולה, של שירת הגאולה, של שבע דני חמתה שמלוות אותנו בחודש אלול, והתקווה לשנה חדשה ולשנה של גאולה ומשיח, יש, גם זה נמצא בחודש אלול. אז שוב, כל חמשת העניינים האלה נמצאים בחודש אלול, ואנחנו רוצים להתבונן בהם, כמו שאמרנו, לחזור למשל, להתבונן בהם דווקא בהקשר של זוגיות. איפה אנחנו רוצים את חמשת העניינים האלה, איפה או איך, או מה העבודה של חמשת העניינים האלה בחודש אלול, בזוגיות. איפה בזוגיות אנחנו, שוב, אנחנו צריכים את כל דבר כאן, מה כל אחד מהעניינים האלה, מהרמזים האלה, מהפסוקים האלה, אומר לנו ביחס לזוגיות. אז הראשון, שוב, המפורסם ביותר, ואני עוד נוסיף עוד דבר אחד שילווה אותנו, יסביר לנו את כל ההתבוננות כאן, אנחנו שוב הולכים להתבונן בחמישה עניינים, כנגד חמשת הרמזים, חמשת הפסוקים, ואמרנו שהם כנגד תפילה, גמילות חסדים, תורה, תשובה וגאולה. אנחנו נוסיף לזה עוד מבנה, עוד הקבלה, ששוב, מי שקצת בעניינים, מי שקצת מכיר, זה עוזר לו, מי שלא, אז שלא ייבהל, ואת השם הוא לאט לאט יבין ויבין את הטעם, ירגיש את הטעם של ההקבלה הזאת, אבל אנחנו רוצים להקביל את זה לחמשת חלקי הנפש, שנקראים נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, שזה מלמטה למעלה, נפש זה חלק הכי נמוך, מעל זה הרוח, מעל זה הנשמה, מעל זה החיה ומעל זה היחידה, שאני לדודי ודודי לי, שזה תפילה, זה נפש, זה החוויה של דוד המלך, שהוא הרגיש הכי נמוך, הכי שפל, הכי זקוק, הכי עני, שזקוק להשם ומתפלל להשם, זה הרמז של התפילה, אני לדודי ודודי לי. גמילות חסדים זה כבר מתוך אהבה, מתוך חיבור, וגם יש כאן השפעה, זה כבר, אני לא מרגיש כל כך מסכן, אני מרגיש או שאני חבר של מישהו, או שאני משפיע למישהו, או שאני גומל חסד עם מישהו. אז כבר זה חבלה שיש לי, יש לי משהו, יש לי אהבה, יש לי כסף לצדקה, יש לי, שוב, אני כבר עולה למדרגה של משפיע. הנשמה זה התורה, כי שוב, התורה קשורה לשכל, והנשמה גם כתוב נשמת שקי תבינינו, שהבינה קשורה לנשמה, ובמילה הנשמה זה שכל, נותנים לתורה. תשובה זה כבר חיה, זה כבר עוד יותר גבוה. כן, הנשמה זה גם בינה, אבל זה, הרבה פעמים זה חוכמה ובינה ביחד, זה שכל, והתשובה היא כבר מעל השכל, מעל המודע, היא כבר מקיף, או מקיף על הנפש, והגאולה זה, שוב, זה כבר גילוי אלוקות גמור, זה כבר הגילוי המוחלט והמלא של השם, והניצוץ של זה בנפש, שיש, שוב, שיש גילוי אלוקות מלא ושלם, ואז יש שירה שמחה ופשוטה להשם. אז שוב, הם כנגד חמש מדרגות, ואחרי ההקדמה הזאת, אז שוב ניגש להתבונן ב... מה זה אומר לנו בזוגיות, כל חמשת העניינים האלה. אז אני לדודי ודודי לי, שוב אמרנו שהוא הרמז הראשון, אנחנו הולכים ממטה למעלה, ואני לדודי ודודי לי, שוב אמרנו שאנחנו רגילים להסביר את זה כתפילה, וחשוב לדעת שיש פסוק הפוך בשיר השירים,
כן, אני לדודי ולי, פסוק משיר השירים, אבל יש פסוק הפוך גם, שאומר דודי לי ואני לו. ובחסידות מסבירים שיש יש מצב, יש סדר בעבודת השם, שאני מתחיל, אני התחתון, אני הנברא, אני היהודי שרוצה את השם, אני פונה לדודי ואז דודי עונה לי. בלשון הזוהר, בהתערותא דלתתא, התערותא דלעילא. אני מתחיל מלמטה, ויש מצב הפוך, שהשם מתחיל, דודי לי ואני לא. הוא פונה אליי, הוא מעורר אותי, ואז אני מתעורר. ובדרך כלל ההסבר בחסידות הוא שבניסן, בפסח, אז השם התחיל איתנו, או שאומרים, משתמש בסלנג הרחובי, השם התחיל איתנו, השם רצה לגאול אותנו, אפילו שאנחנו היינו במפת שערי טומאה, ועלינו עובדי עבודה זרה, ועלינו עובדי עבודה זרה, והיה צריך לתת לנו איזה מצוות, איזה עניינים, שקצת להתחיל לצאת מהבוץ. אז השם התחיל, זה היה דודי לי ואני לא, אבל באלול ובתשרי, אז אני לא דודי ודודי לי, דווקא אנחנו מתחילים, זה מתחיל דווקא מלמטה. למה חשוב לנו להיזכר בצד ההפוך? כי יש רשי מאוד מאוד מעניין. רשי על דודי לי ואני לא, הוא אומר דבר מאוד מפתיע. הוא אומר רשי ככה, הוא כל צרכיו טבע ממני, ולא ציווה אלא לי. עשו פסח, קדשו בחורות, עשו משכן, הקריבו עולות, ולא טבע מאומה אחרת. ואני לא, כל צרכיי טבעתי ממנו, ולא מאלוקים אחרים. כלומר, מה זה אני לדודי? ומה זה דודי לי ואני לא? אומר רש"י, דודי, כשהשם רוצה משהו, הוא מבקש רק ממני. הוא לא מבקש מהגויים, לא מבקש מהמצרים, לא מבקש מהרומאים, לא מבקש מהבבלים, לא מבקש, הוא מבקש רק ממני. הוא דורש רק מאיתנו. ואנחנו דורשים רק ממנו. עכשיו, זה נשמע מאוד מוזר, כאילו, לכאורה, מה זה אהבה? אהבה זה נתינה, אהבה זה חסד, אהבה זה... זה לא איזה רצון אגואיסטי. וכאן, איך אנחנו משבחים את ה... מה יש לנו להגיד על הקשר בינינו לבין השם? אנחנו אומרים, הוא דורש רק מאיתנו, ואנחנו דורשים רק ממנו. כאילו, יש לנו אינטרסים, ואנחנו תלותיים ונדבקים. רק בו, והוא נדבק רק בנו, זה נשמע קשר מאוד נצלני, זה לא נשמע טוב. אבל באמת, כתוב בהלכה, שביחס בין איש ואישה, שיש מלאכות שרק אישה עושה לבעלה. הגמרא, המשנה והגמרא, דנות במה אישה חייבת לעשות בבית. והיא אומרת שאם אישה עשירה, ויש לה שפחות או עבדים, אז יש דברים שהיא לא צריכה לעשות, שהשפחות יעשו, והיא לא צריכה לעשות. אבל גם אם יש לה שפחות שיכולות לעשות הכל, יש דברים שדווקא אישה עושה לבעלה. למה? כי זה קשר של חיבה. יש דברים שכשאישה עושה לבעלה, זה מראה חיבה מיוחדת. וזה לא משהו שאפשר לתת לשפחה לעשות. כי זה כבר משהו יותר אינטימי, יותר... מראה חיבה, יותר עם טעם מיוחד, עם סגנון מיוחד, ויש בזה, ושם אי אפשר להחליף את זה בשפחה. לא, יש דברים שדווקא אישה צריכה לעשות. במילא, הפרט הזה יכול ללמד אותנו על הכלל, שבאמת יש ואפשר להגיע למצב שכל דרישה, אני רוצה לבקש רק, אני רוצה לבקש רק ממך, ואני רוצה לבקש ולקבל רק ממך. אני לא רוצה לקבל משהו ממישהו אחר. אני יכולה לקבל דברים יותר טובים, אולי, בחיצוניות, ממישהו אחר, אבל אני לא רוצה, אני רוצה את שלך. את שלך אני אוהבת, את שלך אני רוצה, דווקא ממך אני רוצה לקבל, כי בנתינה הזאת יש חיבה. אז שוב, זה יכול להיות דווקא בדברים הספציפיים, זה יכול להיות בכל דבר. אני רוצה שאשתי תכין את התה, למה? אולי מישהי אחרת יכולה להכין תה יותר טוב, נכון, אני רוצה את שלה, שלה אני אוהב. אני מרגיש את טביעת אצבע שלה, אני מרגיש את האהבה שלה, אני מרגיש את החיבה המיוחדת, את זה שהיא נותנת לי.
אז אני רוצה דווקא ממנו, והיא רוצה דווקא ממנו, כי כן, זה אני, יש משהו בזה שאני תובע רק ממנה, ושהיא תובעת רק ממנו, יש בזה חיבה מאוד מאוד מיוחדת, בקשר מאוד מאוד עמוק, ולכן באמת יש, זה באמת קשר מיוחד שכל בן זוג אומר, אני מקבל רק מבן הזוג שלי, מבת הזוג שלי, אני לא צריך אף אחד אחר, לא רוצה אף אחד אחר. אני, לכן לא, השם מבקש מאיתנו, ודווקא מאיתנו, אנחנו מבקשים רק ממנו. אז שוב, אפשר לראות את זה מאוד יפה ביחס לתפילה, כן? אם אנחנו נחזור רגע, אנחנו כל הזמן משחקים בין עבודת השם לבין זוגיות, אז תפילה היא גם עומדת על הגשר הצר הזה, שמצד אחד, כשמדברים על תפילה, אז תפילה היא לא, היא לא כספומט. זה לא שאני רק רוצה שיהיה לי מה שאני צריך, ואני אלך הביתה, ואני לא אצטרך את השם, מאסתדר בלעדיו. לא. על זה כתוב בזוהר, שתפילה, שלא להיות בתפילה, כקלבין בצבחין הב הב. הזוהר משחק עם זה שכלבים נובחים הב הב, ואומר, כשאני אומר להשם, תן לי, תן לי, אז את המילה תן, אני יכול להחליף במילה הב, בארמית. הב זה תן. הב לי, הב לי. אז שהתפילה הופכת להיות שאני רק רוצה לקבל, ולא מעניין אותי כלום חוץ מהצרכים שלי. אז זה באמת אינטרסטנטי, זה באמת לא, זה לא זה. פספסתי. התפילה אמורה להיות הבאה של קשר, וחיבור, ודבקות בהשם. אז זה לא אמור להיות בקשת צרכים. מצד שני, תפילה היא בקשת צרכים, אחרי הכל, ולפני הכל. עד כדי כך שהרמב"ן אומר שהגדר של תפילה זה להתפלל להשם כשצריך. זה תפילה מדאורייתא. אז התפילה היא גם, מצד אחד יש כאן בקשת צרכים, מצד שני, הצרכים הם ביטוי לקשר, הם ביטוי לזה שאני מבקש דווקא ממנו. אני רוצה לקבל דווקא מהשם. וזה באמת צריך להיות ככה, וצריך להיות שיש כאן צרכים, אבל ואני רוצה את הצרכים, אני רוצה את הצרכים דווקא ממנו, ואני מבקש דווקא ממנו, ואני רוצה לקבל דווקא ממנו, כי זה, שוב, זה הקשר הכי, הכי עמוק. אז זה ההתבוננות הראשונה. יש פה עוד, לא אמרתי קודם, שהשיעור שלנו היום הוא מתוך הספר יין משמח חלק ה', השער הראשון, שנקרא אני לדודי ודודי לי. הספר הזה יצא לכבוד הנישואין של הבת הצעירה של הרב גינזבורג, שהתחתנה בתחילת אלול, ומיד, ולכן יש פה שער שלם שמתעסק בזוגיות בחודש אלול, או במה אפשר ללמוד לזוגיות ממה שמדובר על אלול. אז שוב, מי שרוצה, יש כאן עוד עריכות בעניין הזה של אני לדודי ודודי לי, עוד עריכות שלא ניכנס אלא מפת קוצר הזמן, גם על יחסי אישות, מה זה אומר על יחסי אישות, העניין הזה, ההתבוננות הזאת של אני לדודי ודודי לי, שכל צרכה היא טבעת ממנו, וכל צרכה היא טבע, כל צרכה והוא טבע ממני. אז זה אני לדודי ודודי לי. ששוב שזה תפילה, ולענייננו זה להגיד שאני רוצה דווקא מבן הזוג, יש דברים שאני רוצה דווקא ממנו, ויש דברים שהוא רוצה דווקא ממני. זה וטוב שכך, כי הדרישה הזאת, או הבקשה הזאת, או התביעה הזאת, היא הבעת אהבה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מוחלטת. יש כאן התמסרות אפילו הייתי אומר, לא מחויבות, אבל יש כאן הדדיות מאוד מאוד חזקה. דווקא בעניין הזה שמבקשים ורוצים לקבל דווקא מבן או בת הזוג. הרמז השני, כמו שאמרנו, זה איש לרעהו מתנות לאביונים. כמו שאמרנו, זה קשור לחסד. וכשמדברים על חסד, אז כמובן שבית יהודי הוא צריך להיות מלא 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 חסד.
מלא נתינה, מלא אהבה, מלא נתינה מתוך אהבה. אבל כן, אם אנחנו מדברים על הפסוק יש לו יום מתנות לאביונים, אז הפסוק השלם הוא, לפחות הקטע הזה מתחיל במשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים. כלומר, איש לרעהו מדבר על מצווה אחת, מצוות משלוח מנות, ומתנות לאביונים מדבר על המצווה, על עוד מצווה, מצווה נוספת, שהיא מתנות לאביונים. מה ההבדל בין שתי המצוות האלה? הבדל מאוד פשוט. משלוח מנות זה שאחד נותן לשני, אבל אנחנו שווים בקומתם. אנחנו באותו מעמד. אני נותן לחבר, איש לרעהו. שנינו עשירים, או שנינו חלילה עניים, או שנינו במעמד הביניים, לא משנה. אנחנו, משלוח מנות, אני לא צריך לתת. אני לא משפיע מלמעלה. אני נותן, כן, בטח מכירים את הנוהג של פורים, שמשלוח מנות זה דבר שעובר. מעבירים אותו. אני נותן למישהו, זה מישהו נותן לי בחזרה, או נותן למישהו אחר, מישהו אחר נותן לי בחזרה. זה משחק כזה, משלוח מנות, ומשחק שכולנו שווים בו. לעומת זאת, מתנות לאביונים, ברור שיש עשיר ויש עני, והעשיר נותן לעני. זה לא שווים, אלא מלמעלה למטה. רק נגיד את ההוכחה לזה שמשלוח מנות הוא שווים בקומתן, הוא של, כן, במצב של שוויון אחד עם השני, מזה שאיש, המילה איש לרעהו, הם שתיהם שוות אותו גימטריה. איש שווה לרעהו. הם שווים. הם לא רק, אפילו בגימטריה שלהם הם שווים. שניהם שווים 311. אז לענייננו, אם אנחנו לוקחים את זה עכשיו לזוגיות, אז אנחנו אומרים שיש מצב בזוגיות שאנחנו עושים חסד אחד עם השני בתחושה של שוויון. בתחושה שאנחנו, כן, שווים בקומתן, ש... אני נותן לך ואת נותנת לי, אני קונה לך מתנה ואת קונה לי, אני מכין לך אוכל ואת מכינה לי, כל מיני אופנים שהנתינה, שהחסד מתבטא, אבל הוא מתבטא באופן של שווים בקומתן. אני עוזר לך, את עוזרת לי, כן? יכול להגיע בהרבה אופנים של חסד והענקה וגמילות חסד של שווים בקומתן. ויש מצבים שבפירוש אחד משפיע על השני, שאחד הוא נזקק והשני מעניק לו. וכאן, אז באופן פשוט, בדרך כלל אנחנו רגילים שהאיש הוא המשפיע והאישה היא המקבל. ובמילא זה קצת ציור כזה שהאיש הוא העשיר והאישה היא הענייה. שוב, זה לא סתם, יש לזה על מה להסתמך, יש לזה היגיון פנימי, אבל זה בפירוש לא תמיד ככה בכל דבר. הרבה פעמים המצב הוא הפוך, הרבה פעמים דווקא האישה היא זאת שמעניקה, והבעל הוא זה שהוא עני ואביון וזקוק ונזקק לרחמיה ולחסדיה, ובהחלט יש מצבים כאלה, וכאילו, זה לא שהתפקידים כאן הם לא מוחלטים, ופרוש יכול להתחלף, אבל בשונה מאיש לרעהו שאנחנו, אנחנו מעניקים בצורה שווה, כאן יש הענקה של מלמעלה למטה. ודבר מעניין שהרב אומר כאן, זה צריך להיות לא שאני מרגיש שהשני הוא מסכן ואני צריך לתת לו, אלא להפך, שאני מרגיש שאני זקוק לו, שלא מגיע לי כלום ואני תלוי בחסדי השני, באהבה, בשמחה, אבל הוא נותן לי. באמת, שוב, האישה היא באמת עשירה ונותנת לי ממה שהיא יכולה בטוב ליבה. היא גומלת איתי חסדים, למרות שלא מגיע לי, היא ממש כמו, לא מגיע לי כלום והיא נותנת לי. או להפך, האישה מרגישה אותו דבר. אבל הבריא יותר שזה מתחיל ככה, שזה לא מתחיל ב, אני אהיה נחמד ואני אתן לך המסכנה, או אני אהיה נחמדה ואתן לך המסכן, להפך, כל אחד מרגיש שאני
אני מבקש, אני זקוק, מעמדה נחותה, כי לא מגיע לי, כי אני לא שלם ולא מושלם. אז שוב, יש בזוגיות שני סוגי הענקה, נקרא לזה. יש הענקה של משלוח מנות איש לרעהו, ויש הענקה של מתנות לאביונים. ושני הדברים נדרשים, שני הדברים צריך להיות צריך להיות להם מקום, והבית צריך להיות מלא בחסד כזה ובחסד כזה. אז זה הרמז השלישי, השני, של איש לרעהו מתנות לאביונים. הרמז השלישי הוא של עינה לידו ושמתי לך, וזה, כמו שאמרנו, זה קשור לתורה. אבל שוב, אם אנחנו מתבוננים רגע בפסוק בעצמו, הפסוק מדבר על, כן, עינה מלשון תאונה, כן, ואשר לא צדע, שלא התכוון להרוג, והאלוקים עינה לידו, כלומר, השם עשה לו תאונה שגרמה לו להרוג, רחמנא ליצלן, להרוג יהודי, אז ושמתי לך מקום שלנו שם. אז בהקשר של הפסוק, העינה זה לשון תאונה. אבל לענייננו אנחנו נדרוש את זה אחרת, ונגיד שהעינה כאן הוא לשון הונאה. הונאה זה, גם יש הונאת ממון, שאחד מרמה את השני בכסף, יש הרבה הלכות בזה ועיסוק בזה, אבל יש גם הונאת דברים. הונאת דברים זה מה שאנחנו קוראים לו היום, לפגוע למישהו, להעליב מישהו. לפגוע נפשית, לצער. זה נקרא, שוב, משום חזל, זה נקרא הונאת דברים. והדבר הזה כמובן הוא נושא שצריך מאוד מאוד להתחזק בו, בין בני זוג, עד לכך שאדמור הזקן בשולחן ערוך שלו, בסוף הלכות הונאה וגניבת דעת, אדמור הזקן כותב ככה, וצריך להיזהר מאוד בהונאת אשתו, שלא לצערה בדברים, שמתוך שדמעתה מצויה, פורענות הונאתה ממהר לבוא. היא קלה להיעלב ולהיפגע, וכשהיא נפגעת, אז העונש על זה ממהר לבוא. ולעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בביתו של אדם אלא בשביל אשתו. וכך אמרו חכמים בבני דורם, כבדו את נשותיכם כדי שתתעשרו. אז זה דבר שצריך מאוד מאוד להתחזק בו, ואדמור הזקן כאן פונה לגבר, ואומר שהגבר צריך במיוחד להיזהר מאוד בהונאת אשתו, אבל זה לא שמור לו, בוודאי שיש מצבים הפוכים, שאישה יכולה לפגוע בבעלה, וגם קיים, וגם מזה אישה צריכה להיזהר, רק שפונים לגבר, כי בטבעו של עולם דברים פחות רגישים, ופחות זהירים, לא מספיק שמים לב, והם פוגעים בטעות. והטעות הזאת היא גופה, היא גופה החטא. כי למה לא שמת לב? למה לא היית רגיש? כי לא היה אכפת לך. כי לא היית מספיק ערני. כי אתה לא מספיק אוהב אותי, אתה לא מספיק מכיר אותי, אתה לא מספיק אכפת לך. זה בדיוק הטענה. מזה בדיוק נפגעת. זה לא תירוץ שלא התכוונתי. זה בעצמו הבעיה. וזה, כן, גברים בטבעם מועדים לזה יותר מאנשים, ואנשים, כמו שאדמור הזקן אומר, הם רגישות יותר. אז ממילא בדרך כלל, רוב הפעמים, הבעל פוגע באשתו, יותר משל האישה פוגעת בעלה, למרות ששוב, זה גם יכול לקרות, וגם מזה צריך להיזהר ולהישמר ולהימנע. ולפתח רגישות, ולפתח תשומת לב, ולהיות רגיש יותר. ולהתכוון יותר, ולשים לב, ולהיות אכפתי יותר. הרב אפילו מה שכותב כאן בצורה חריפה, שאם האיש לא יתרח בקביעות, באופן מודע, להיזהר מפגיעה, חזקה עליו שיענה את אשתו. אם בן אדם לא עובד על זה, לא משקיע בזה, לא שם את זה לנגד עיניו, נזהר מזה, אז זה יקרה. ולכן במיוחד את הגבר צריך להזהיר על זה. עכשיו, בסדר, עד כאן דיברנו על החטא, על
על ההונאה, על חומרת ההונאה. אבל מה אומרים לנו? בסוף חודש אלול זה חודש של תיקון, חודש של תשובה, והתשובה כאן היא עינה לידו ושמתי לך, היא עיר מקלט. וכמו שאמרנו, אז דברי תורה קולטים. אז עיר מקלט זה לחזור ללמוד תורה, אבל גם באופן פשוט, אנחנו מדברים על זמן. יש חודש אלול, הוא זמן של מקלט. כלומר, כן, ידוע שיש מימד מקום, יש את מימד המקום ויש את מימד הזמן. ובעצם האריזל, כשהוא מלמד אותנו את הראשי תיבות האלה של עינה לידו ושמתי לך של חודש אלול, בעצם אומר שחודש אלול בזמן הוא כמו עיר מקלט במקום. כמו שנותנים מקום לברוח לרוצח בשגגה, ככה נותנים זמן לברוח למי שחטא. אנחנו מתחבאים בחודש אלול, נכנסים לחודש אלול כדי לברוח אליו, כי יש בו עת רצון מיוחדת. נראים בו י"ג מידות הרחמים, כמו שכתוב בחסידות. ויש זמן מיוחד של תיקון. מה זה אומר לנו בזוגיות? בזוגיות זה אומר שגם בזוגיות יש עיתות רצון מיוחדות. יש זמני מקלט. יש זמנים מיוחדים שיש בהם סגולה מיוחדת, והסיטואציה מתאימה במיוחד לתקן. לתקן, להתפייס, לחזור בתשובה, להיפתח, להתוודות אפילו, נקרא את זה, כן, לדבר על הבעיות, לפתוח את הבעיות. אז יש עיתות רצון מיוחדות כאלה, וצריך, קודם כל צריך לדעת שיש אותם, וצריך להיות ערני כלפי, כמו שחודש אלול יכול לחלוף בלי שעשינו כלום, ופספסנו אותו. אותו דבר יכול להיות בזוגיות, שיש את הרצון, אנחנו מפספסים אותם. וזה חבל, זה פספוס. אנחנו לא רוצים שזה יקרה. ולהפך, כמו שצריך להיות ערני לא לפגוע, אז זה לפני שהיה בעיה. ככה צריך להיות ערני אחרי שחלילה יש פגיעה, וגם אם אין פגיעה, לחפש איתות רצון. נחפש זמנים מיוחדים שיש בהם שוב, שיש בהם תנאים מתאימים לקשר יותר פנימי, לתקן דברים, להתפייס, להיפתח. שוב, זה במיוחד נכון למי שרוצה להיות בעל תשובה. נגיד זה ככה, שצדיק הוא אחד שנדהר מאוד לא לפגוע. בעל תשובה הוא אחד שבצערו הרב הוא נפל, אז עכשיו הוא מאוד מאוד ערני לחפש את רצון. את רצון בגימטריה שפלות. ככל שיש יותר שפלות, אז אני יותר מחפש את רצון. שוב, אם אני מבין שחטאתי, אם אני מבין שאני לא בסדר, אז אני יותר מחפש את רצון. ואם אני באמת בשפלות, אז גם השם ייתן לי אותה, יביא לי אותה. אולי אני אגיד את זה באופן יותר פשוט. כשבן אדם הוא בשפלות, אז מאוד קל להתפייס איתו. אז ממנה יש הרבה יותר איתות רצון. כשבן אדם הוא לא מספיק בשפלות, אז צריך להיות דבר מאוד, מצב מאוד מאוד מיוחד, כדי שככה יהיה פתיחת הלב. אבל אם בן אדם הוא בשפלות, אז בקלות הלב שלו פתוח. ויש חשק להתפייס איתו. והעת רצון מגיעה מאוד מהר, זה ממש בדרך הטבע. וזה לא סתם עת רצון, אלא אם מתפייסים נכון בעת רצון, אז מרגישים שכל זה, שהאהבה התחזקה. שבסוף הרווחנו, היה כאן נפילה, אבל הירידה היא צורך עלייה. ודווקא מתוך זה אנחנו נעלה למשהו הרבה יותר, לאהבה הרבה יותר חזקה ועוצמתית ממה שהיה קודם. ונרגיש שזה, שהשם עשה לנו את זה, האלוקים עינה לידו, כדי שנגיע לאהבה יותר חזקה. אז שוב, דיברנו הרבה על עינה לידו ושמתי לך, על החטא של ההונאה, ועל התיקון של ההונאה בעת רצון, שזה כמו עיר מקלט, זה כמו זמן מקלט, וזה גם קשור לתורה, כי הדרך לפתח רגישות, זה על ידי לימוד תורה בכלל, ועל ידי לימוד פנימיות התורה בפרט.
לימוד התורה היא סגולה מיוחדת לפתח את הרגישות, לפתח את הרגישות, לפתח את האכפתיות, לחדד את אהבת ישראל שתהיה עמוקה יותר ונוגעת יותר וערנית יותר, וכן, ולפתח את הרגישות. זה דבר אחד. הדבר שני, שללמוד תורה ביחד. כשלומדים תורה ביחד, אז מבינים אחד לשני יותר טוב, מכירים אחד לשני יותר טוב, וממילא רגישים אחד לשני יותר. וזה הרמז השלישי שעסק בהונאה ותיקון ההונאה, בתיקון ההונאה בעת רצון, ובלימוד תורה, לימוד פנימיות התורה, ולימוד תורה משותף. זה הכי טוב ללמוד חסידות ביחד, ללמוד פנימיות התורה ביחד. זה הכי חזק. אני חושב שכאן אנחנו מגיעים לרמז הרביעי, אנחנו מגיעים אולי, לעניות דעתי, לעיקר הפואנטה, עיקר החידוש, בעיקר הדבר העדין והדק. הרמז הרביעי הוא אומה לשם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך. ויש כאן חידוש, כי לכאורה אנחנו מדברים על תשובה. מי עושה תשובה? תשובה בן אדם צריך לעשות. אתה, בן אדם צריך לחזור בתשובה. הפסוק כאן אומר, ומה לשם לוקח את לבבך? כאילו, השם עושה תשובה בשבילך. השם מתהר לך את הלב פתאום. זה פלא. אז כתוב בחסידות שבאמת אדם, בני אדם יכולים לחזור בתשובה על הרע הגלוי, על הרע הגס, על הדברים הלא טובים שהוא עושה, על דיבורים לא יפים שהוא מדבר, אפילו על מחשבות בן אדם, במידה רובה יכול לחזור בתשובה לפחות, ולא לשלוט עליהם, גם לשלוט עליהם, אבל בוודאי לחזור עליהם בתשובה. אבל יש רובד שהאדם לא יכול לתקן, כי הוא לא מודע אליו. זה נקרא העלם הרע, או הלא מודע. אולי בשפה של הפסיכולוגיה המודרנית נקרא לזה התת מודע. יש על מודע, שזה לא מודע טוב, שהוא מעל המודעות, ויש תת מודע, יש לא מודע שהוא נמוך, שהוא בעייתי, שהוא רע, והוא נעלם. וקשה מאוד לתקן אותו. לכן התורה צריכה להגיד שאתה תעשה את שלך, אתה תחזור בתשובה, ואז השם יתקן את מה שאתה לא יכול. השם ישלים לך את העבודה. מה זה אומר בחיי הנישואים? שוב, יש כאן חידוש מאוד גדול ודק. מה זה רע גלוי בחיי הנישואים? זה קל לנו להבין. זה מה שדיברנו קודם, זה שעונה דברים, יש אחד, בבני הזוג פוגעים אחד בשני, מעליבים אחד את השני, או יותר איזה רבים באופן מכוון, אחד עם השני רבים, או שוב, יש חיכוכים, יש מתח, זה רע גלוי, אנחנו רואים את זה על פני השטח. וגם אם זה קרה בשוגג, אז זה עדיין לא הורה נעלם, זה קרה בטעות, אז זה לא בסדר שזה קרה בטעות. היית יכול לחשוב על זה, היית יכול להיות ערני יותר, וזה לא היה קורה. זה עדיין רע גלוי. מה זה אומר רע נעלם? הרע נעלם זה תמיד שורש הרע, תמיד מסבירים בחסידות ששורש הרע זה עצם תחושת הנפרדות. עצם זה שאני חווה את עצמי נפרד מהשם. בין בני זוג, השורש הרע זה תחושת הנפרדות. זה חוויה שכל אחד יש לו את העולם שלו, יש לו את החיים שלו, ואנחנו בני זוג בערבון מוגבל. אנחנו לא לגמרי ביחד, אנחנו לא לגמרי מסורים, אנחנו לא לגמרי אחד של השני, אחד בשביל השני. כל אחד יש לחיים שלו. עכשיו שוב, יכול להיות שעל פני השטח, למה זה רע נעלם? כי על פני השטח יכול להיות שהחיים מאוד יפים. אנחנו מאוד מנומסים, לא רבים, לא כועסים, אפילו לא נעלבים. אבל הכל
אבל מי שיש לו חוש פנימי, יש לו חוש דק, הוא מרגיש שהכל, שבסוף כל אחד עם עצמו. לכל אחד יש את הספייס שלו, וכל אחד שומר טוב מאוד על הספייס שלו. והביטוי הכי, שוב, הכי דק לזה, הכי עדין, ובאמת כמעט לא מורגש, זה שמרגישים חוסר סבלנות. שאין לי סבלנות לשמוע את השני. שוב, יכול להיות שהבעל אין לו סבלנות לאישה, זאת אומרת שאישה אין לי סבלנות לבעל. כאילו, בסדר, אנחנו בסדר, אנחנו עושים מה שצריך. הבית מתפקד, החיים זורמים, אין לי כוח לשמוע אותך. עכשיו, זו תחושה כל כך עדינה, שלפעמים אפילו הזולת לא מרגיש אותה. יכול להיות שגם הבן אדם חסר הסבלנות עצמו לא מרגיש, הוא לא מספיק מרגיש, הוא לא מספיק מודע, לא מספיק מבחין, שהוא קצר רוח, וחסר סבלנות, ויכול להיות שגם הזולת לא מרגיש. אבל גם בהתחלה לא מרגישים, זה דברים שמצטברים. זה מורגש. אם זה לא מורגש מיד, זה מורגש לאורך זמן. בסוף זה משנה את האווירה. בסוף, זה כמו שאמרנו, זה יוצר אווירה של נפרדות. שחיי נישואין הם מסגרת מאוד מאוד חיצונית, וברובד הפנימי, כל אחד לעצמו. וכאן הרב אומר דבר מאוד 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 חריף וכואב. ואמיתי. וזה שהרבה פעמים אנחנו חושבים שמה שהכי פוגע בילדים זה שבני הזוג רבים. שאבא ואמא רבים וכועסים וצועקים, זה יוצר טראומה אצל הילדים. וכמובן, יש בזה אמת, כן? ברור שזה לא טוב. זה לא טוב לריב, וזה גם לא עושה טוב לילדים. אבל עוד יותר גרוע מזה, זה שזה מה שקורה בדקות, זה הרע הנעלם. זה עוד יותר משפיע על הילדים. זה עוד יותר פוגם בנפש שלהם, וגורם להם, שוב, גורם איזשהו חוסר אמון, מוטבע, מונח, שאין אהבה עד הסוף. אין קשר, אין אהבה אמיתית. אין הקשבה אמיתית. הכל חיצוני. הכל כזה נימוסי, נחמד, אבל קר. וזה נזק נפשי, במידה מסוימת הרבה יותר עמוק. ובעייתי, מאשר לראות הורים שרבים. יכול להיות שהורים רבים, והם אוהבים, והם מתפייסים אחר כך. והם, שוב, הווליום בבית מאוד גבוה, אבל יש הרבה אכפתיות והרבה אהבה, והרבה, שוב, אקשן טוב. אולי גם אקשן רע, אבל האקשן רע, אפשר לתקן אותו. אפשר להתפייס עליו. זה לא טוב, זה לא שאנחנו בעד זה, אבל זה יכול להיות. אבל שזה יותר פנימי, שבפנים אבא ואמא לא סבלנים אחד לשני, זה הרבה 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 יותר פוגם, פוגם במקום הרבה יותר עמוק אצל הילדים, וזה נזק כל כך חמור. והראיה, הפסוק, מה הפסוק אומר? הפסוק אומר, ומה על השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זריך, שצריך לתקן את ה... שצריך לעשות תשובה על הרע הזה, על הרע הנעלם, על החוסר סבלנות הזאת, אז צריך לתקן את זה גם אצלך וגם אצל הילדים, ואת לבב זריך. כי גם הילדים נפגעו מזה, וגם הם צריכים תיקון. ועכשיו, כשמדברים, איך מתקנים את זה באמת? איך מחדשים את הסבלנות? אז כאן זה תשובה. אין פתרון אחר. צריך לעשות תשובה. כן, על תיקון ההונאה,
אז תלמד תורה, תלמד חסידות, זה יעזור לך, זה יתקן אותך. אבל כאן צריך לעשות תשובה, תשובה מעומק הלב. צריך באמת להיות מודע לבעיה ולהצטער על זה. ולרצות לתקן את זה, ולהבין שהתיקון דורש, לא פחות ולא יותר, סבלנות. כן, כבר הגמרא, חז"ל בגמרא אומרים, הבא להתאר, מסייעין לו, ואומרים לו, המתן. כשיהודי רוצה לחזור בתשובה, אז זה לוקח זמן. אז זה לא ברגע אחד. ובמיוחד פה, כדי לחדש את הסבלנות, זה ייקח זמן. אתה צריך לחזור בתשובה, צריך לקחת את זה ללב, ולהיות אכפתי מזה, ושוב, לכאוב את זה, להתחרט על זה, ולרצות לגמרי להיות סבלן ולהתעניין ולהיות עם כל הסבלנות וההתעניינות והזמן שבעולם לבן הזוג ובת הזוג, וזה לוקח זמן וצריך צריך להתבשל עם זה, לחיות עם זה, לנשום את זה, ללעוס את זה, להיות עם זה. ויותר מזה, הרב אומר כאן דבר מאוד, גם חידוש מעניין מאוד, ששני בני הזוג צריכים להיות שותפים לזה. שני בני הזוג צריכים לתקן את החוסר סבלנות, אפילו אם זה התחיל מאחד מהם. כי זה דבר שפגע בשניהם. פגע בשניהם, פגם בזוגיות של שניהם. שניהם התרגלו לזוגיות בעייתית, לזוגיות חסרת סבלנות, חסרת עניין, חסרת לא מספיק רצון אחד בשני, לא מספיק הפנינו את הפנים זה לזה, ושנינו צריכים עכשיו לתקן את זה ביחד, למרות שזה התחיל מאחד מאיתנו. זה חוזר קצת למה שדיברנו בהתחלה, כי אני צריך להרגיש שאני מתעניין רק בבן הזוג. אני מתעניינת רק בבן הזוג, אני מתעניין רק בבת הזוג. כמו שאמרנו קודם, כל צרכיי לא טבעתי אלא ממנו, והוא לא טבע כל צרכיו אלא ממני, אז אותו דבר כאן, אני מתעניין רק בו, מתעניינת רק בו, מתעניין רק בה. אני בוחר בו, אני רוצה אותו, אני אכפת לי רק ממנו. וגם אם בהתחלה זה נראה לי קשה, נראה לי ארוך, אני הולך על זה. ואני משקיע את הזמן ואת הסבלנות ואת העניין, ועם הזמן, באמת פתאום אני ארגיש איזה פירות נפלאים ומתוקים, איזה בן זוג נפלא יש לי, כמה הוא מעניין, כמה הוא, כמה הזמן איתו הוא זמן איכות, והדברים שהוא אומר הם מעניינים, והשהות איתו היא מתוקה, אבל שוב, זה ייקח לנו זמן, כי היה לנו גם פגם מאוד עמוק, שיקח זמן לתקן אותו. אני, זה עניין חשוב בתשובה, הלחכות הזה, כתר לי זהר והחבק, להמתין. והדבר, הרמז האחרון, הרמז של שמחה, להוויה ויאמרו למור השירה, שמחת הגאולה, שירת, שירת, שירת הים, קריאת ים סוף, קשה זיווגו של אדם, קריאת ים סוף. וככל שאנחנו מרגישים את זה ומודעים לזה, אז אנחנו שמחים. שמחים זה בזו, וזו בזה. וכל אחד יכול וצריך להרגיש שזה נס שאני נשוי. והנס הוא בן הזוג, הוא בת הזוג, שהסכימו להתחתן איתי. ומי יודע אם מישהו אחר היה מוכן להתחתן איתי, חוץ מהם. חוץ, שוב, חוץ ממנו, חוץ ממנה. ואמר כל פעם שאני נזכר בזה, אז אני שמח. אני שמח במצב, ואני שמח בבן הזוג ובבת הזוג, כי איזה יופי, איזה נפלא, שאנחנו ביחד, שזכינו לגאולה הזאת, שזכינו לקריאת ים סוף הזאת, והבית צריך להיות מלא מזה, צריך להיות הרבה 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 שמחה, בית יהודי צריך הרבה שמחה.
יש הרבי מלובביץ', אהב בכלל את הרוגצ'ובר. ואחד העניינים שככה הכי מפורסמים מהרוגצ'ובר זה שהרוגצ'ובר אמר שנישואין זה פעולה נמשכת. זה לא דבר שקרה פעם אחת וזהו, זה קורה כל הזמן. שוב, הרוגצ'ובר זה עניין עמוק בניגלה, בהלכה, לא מתכוון לומר, אבל בחסידות זה, בעבודת הנפש זה דבר שצריך להרגיש אותו כל הזמן, שכל הזמן, ברוך השם שברגע הזה אנחנו נשואים, ברוך השם שאנחנו ביחד עכשיו, זה כבר נס, זה כבר שמחה, זה כבר הצלה, זה כבר בית המקדש קטן שלנו פה, אנחנו צריכים לסמוך על זה ולרקוד על זה ולרקוד כל רגע על הדבר הזה. שוב, זה דבר שהוא מאוד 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 משפיע על הילדים, וכל האווירה בבית, הוא משפיע, כן, קודם דיברנו על, כמה הפגם של חוסר סבלנות בין בני הזוג משפיע לרעה על הילדים, אבל לא אמרנו שזה נכון גם מרובה מידה טובה, שאותו דבר כשטוב בין בני הזוג, זה מאוד מאוד משפיע על, הילדים, וגם כאן, דווקא בדברים היותר נעלמים, דברים שילדים בכלל לא יודעים אותם, בקשר הצנוע שבין בני הזוג, ילדים לא יודעים את זה, אבל זה משפיע עליהם מאוד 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 חזק, וזה מאוד, זה מאוד מורגש אצלם, בלי שהם יודעים להגיד מאיפה זה מגיע ומה זה בדיוק. הם חווים את זה טוב מאוד, שאבא ואמא שמחים, אוהבים, טוב להם, אז טוב לילדים, אז שמח לילדים, אז הכל זורם ושמח, באמת צריך, שוב, ענייננו פה להתחזק, להתחזק בשמחה, וכמובן ששמחה גם כן, מביאה ילדים, כן, הם הבנים שמחה, שמחה זה סגולה לילדים, וזה, כן, וברוב שירה, שירה חסידית, שירה שמחה, דבר אחד נגיד פה הרמז הזה, הרמז האחרון של ההוויה ואמרו למור השירה, הוא יוצא דופן מכל שאר הרמזים שאמרנו עד עכשיו. מכל הרמזים שאמרנו עד עכשיו, הם היו לפי הסדר, א', ל', ו', ל', הסדר של אלול. להוויה ואמרו למור השירה, זה אלול הפוך. זה אלול, מה שנקרא, באור חוזר, מהסוף להתחלה. וגם כאן יש השמחה המיוחדת הזאת של, שוב, שמחת הגאולה, ושמחה בכלל, זה אור חוזר. השירה היא עולה מלמטה למעלה. מי שאחראי בבית המקדש על השירה זה הלוויים, שמרימים את הכל, מרימים את הכל, זה מלמטה למעלה, ולעתיד לבוא בגאולה דווקא יתגלה מעלת הלוויים על הכהנים, מעלת הלוויים על הכהנים, וגם מעלת הקלה על החתן. לכן כתוב שלעתיד לבוא, עוד ישמע בהרי יהודה וחוצות ירושלים, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל קלה. בזמן הזה, לפני הגאולה, לא שומעים קול קלה. הקלה לא מדברת. זה צנוע. לעתיד לבוא יישמע קול קלה. פשוט, לא ש... תהיה צניעות, ובכל זאת יישמע קול הקלה, יישמע שוב הקול השמח שעולה מלמטה למעלה, יתעלה ויתגבר, והלוויים, כן, הלוויים ששרים, הם יהיו העיקר יותר מהכהנים, ככה אריזל אומר, וגם האישה תהיה העיקר, כמו שכתוב, בראתי חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר, שלעתיד לבוא, כן, האישה תתעלה מעל, מעל הבעל, עד שיאמר, הפעם ילווה אישי אליי. כשלוי נולד, אז לאה אומרת, עכשיו בעלי ילווה, יתלווה אליי. לאה תהיה העיקר, ויעקב ילווה אותה. שוב, זו הסגולה המיוחדת של לוי, של שמחת הגאולה, וגם הכוח הנשי המיוחד של הגאולה. אז עד כאן ההתבוננות, שוב, כמובן, תמיד אני אומר את המקור, כדי שמי שרוצה יראה שם בפנים, יש שם עוד, יש עוד דברים שלא אמרתי, או שאמרתי לא מספיק, לא עם כל הפרטים, ולא עם כל הדיוקים, ולא עם עוד הרבה
דברים שאפשר למצוא, אז שוב, הדברים לקוחים מתוך יין משמח חלק ה', השער הראשון שנקרא אני לדודי ודודי לי. אז תודה למי שהיה איתנו, בעזרת השם שיהיה חודש טוב, ובשורות טובות, ישועות, לכל עם ישראל, בכל העניינים, בשורות טובות, כל טוב.